במשך שנים עשינו הכל כדי שזה יהיה אנחנו והם. הנהנו בהסכמה מול המנטרה של שר השיכון אריאל אטיאס, שאמר בכל הזדמנות כי החרדים רוצים לגור בנפרד וגם החילונים רוצים שהחרדים יגורו בנפרד. גם ועדות התכנון הכי גבוהות אישרו בשנים האחרונות, במודע ומתוך אידיאולוגיה, הקמת יישובים חרדיים בחריש קציר ובתל ערד, שהצטרפו לערים החרדיות הפופולריות כביתר עילית וקריית ספר. ובאמת, בחשיבה לטווח בינוני קצר, זה גם היה הכי נוח. סטנדרטים של המגורים כבר מזמן לא מדברים באותה שפה. אנחנו, כלומר כל מי שהוא לא חרדי לובש שחורים, רצינו לובי מפואר, חדר לכל ילד ואי במטבח, ואילו הם רצו בעיקר מחיר נמוך ככל האפשר, ופינת אוכל ענקית לשולחן הגדול של שבת. גם הסטנדרטים של השכונה היו אחרים. אנחנו דרשנו מתנס ובריכה, והם דרשו בית כנסת ומקווה. אנחנו רצינו מגדלים עם נוף, והם היו מוכרחים לגור בבניינים נמוכים, משום שעדיין לא נמצאו מספיק רבנים אמיצים שיספקו פתרון הלכתי לבעיית המעלית בשבת. וכן, אנחנו רצינו פרסומות ושלטי חוצות עם בר רפאלי, ולהם הרי אסור להסתכל אפילו באצבע הקטנה של אישה לשם הנאה. ובכלל, מה כל הצביעות הזו פתאום? הרי ישראל של 2 העשורים האחרונים התחלקה לשבטים, התבדלה מהאחר ובעיקר חיפשה לגור היכן שאנשים כמוה גרים. מהיישובים הקהילתיים, ועדות ההתאמה ועד מגדלי הנובורישים ויישובי חוג הסילון המאובטחים, ממגדלי הטייסים או מגדלי ההייטקיסטים, ועד מתחמי הרוסים או הצרפתיים שהוקמו בשנים האחרונות בארץ. דוגמאות הרי לא חסר, ומה שלא עשו ההגדרות הרשמיות עשו המחירים, שהבהירו טוב מאוד מי יכול לגור ואיפה. ופתאום בשבוע האחרון על הטיקט של האירועים המבחילים בבית שמש, ועם דחיפה קלה של התקשורת, התעוררנו. פתאום הרגיז אותנו שאין פה סטנדרטיזציה ואין כאן שום עם אחד, ואין כללים אחידים ומקומות כמו בית שמש או מאה שערים מקיימים חיים במציאות מקבילה, פשוט כי אין אף חילוני שמסכים לחיות שם. אבל במקום לפרק את הגטאות הללו, לפחות לא להקים חדשים, אנחנו ממשיכים לתקוף בעיקר את הניסיונות לאינטראקציה. את המניין לתפילה ברכבת שעושה דרכה מבית שמש לתל אביב, שארגנו אנשים דתיים שבסך הכל מנסים לגנוב עוד חצי שעת שינה בבוקר, או את הסטודנטים בטכניון שמעדיפים להתעמל 2 שעתיים בשבוע בחדר כושר נפרד. וכן, לא כל הפרדה זו הדרה. במקביל עם כמה משפחות חרדיות מנסות לקנות דירות בקריית יובל בירושלים, ברבת אביב, או קצת גבוה מדי לכרמל בחיפה, מיד אנחנו נזעקים לנוכח ההשתלטות החרדית שהעזה לפרוץ את אזורי המחיה הטבעיים והתחומים שהגדרנו לה. אנחנו הרי מעדיפים לראות אותם גרים כמה שיותר רחוק ממקום מגורנו. אז לפחות בואו לא ניתמם שאנחנו מדברים על הדרה.